מכירים את זה שאתם נוסעים באוטו שלכם בחופשה? ואחרי כל הנסיעה ארוכה, כל מה שאתם רוצים זה רק לישון? לוקח לכם חצי יום להתאפס ואז אתם שוב בדרך חזרה הביתה? אני החלטתי שלא עוד. אני מזמין לעצמי כרטיס לאלעד באוטובוס המפנק של אגד. בבקשה, אדוני, נסיעה טובה. אחינו הנהג, נסיעה טובה. מה שלומכם? בסדר. כולכם בדרך לאילת, נכון? כן. אנחנו נוסעים לאילת, יורדים קצת לבלות. למה אוטובוס? אין כמו לישון עכשיו 5 שעות. איזה אטרקציות יש לך להמליץ לי ככה באילת? ספורט ימי, אבובים. יש גם אטרקציה חדשה, כדורגל מים. יש ברים, יש קולנוע, יש ים. אני ממש ממש ממליצה לצלול. אני בעיקר בסיבות, דולפינים, יאללה, חוף, הכי כיף. תעשו חיים חבר'ה. ביי, תראות. עוד מעט נגיעים. איך הזמן טס שנהנים. צהריים טובים. מה קורה? יפה ומאפה. בבקשה. תודה רבה. תודה רבה, תודה שקנית אצלנו. תודה שבאת לאילת. אחלה קפה. טוב, אני חייב לזוז לפני שאני יוצא לקרוע את העיר. תאמינו לי, כל הדרכים מובילות לאילת. אבל יש רק דרך אחת להגיע אליה. יאללה, דברו איתי, צ'או.